המרחב הכללי, הכפר קובר. שם. מולנו. לא נורא קרוב. 2.5 קילומטר הליכה, זה ודיות לרדת ולעלות. חתכת הגדר? לא, הגדר לא נחתכה. כשהסיור מגיע, הוא עובר עם זרקורים רבי עוצמה, שוב ושוב, והוא לא רואה שום סימן של חדירה. רק לפני 10 חודשים התקינו מסביב להתנחלות נווה צוף גדר אינדיקטיבית עם חיישנים. גדר חכמה. לא לייבניץ, אבל הרבה יותר טובה מגדר הרשת החלודה עם קונצרטינות של טייל משונן שהייתה שם עד אז. כאשר עבר עומר עבד אל-ג'ליל מעבר הגדר החדשה בכוונה לרצוח משפחה בסכין שהביא איתו, הוא נגע בגדר והפעיל התראה. סייר היישוב הגיע, ראה שהגדר שלמה, והניח ששוב זאת התראת שווא. אולי חזיר בר נגע בגדר. במשך 14 דקות הסתובב אל-ג'ליל בן ה-19 בתוך נווה צוף באין מפריע, עד שבחר בדלת הפתוחה של משפחת סלומון. אז מה זה עוזר? תעשו כזה מסביב לכל בית. אם אפשר לעבור את זה בלי להשאיר סימן ובלי לחתוך? יותר מזה. אינדיקציה הייתה. הוא הפעיל חיישן. הפעיל. ולכן המרכיב השני שאמור בזמן אמת להצליב את הנתון הזה, זה אותה מצלמה. כי אחרת, עד שהסיור מגיע, נאמר קריאה, והוא כרגע עסוק באירוע אחר, זמן התגובה שלו הוא כזה, שכשהוא מגיע, מספיק שהמחבל נמצא מאחורי העץ, בזה נגמר הסיפור. אם רוצים להבטח יישוב, צריכים 3 אלמנטים. גדר עם אינדיקציה, מצלמות ואלמנט מעכב. גדר עם אינדיקציה זה גדר זאב זאב. המשמעות היא שיש לך התראות, אבל אתה לא יכול לדעת מהי ההתראה. עד שאתה מגיע להתראה, כבר הוא בפנים. 3 דרכים עיקריות יש להבטח את ההתנחלויות בגדה. יש גדר פשוטה כמו פעם, יש גדרות אינדיקטיביות עם חיישנים ומערכת מצלמות, מה שהצבא קורא שב"ם, שטח ביטחוני מיוחד, רצועת ביטחון עם אמצעי התראה וזיהוי מסביב ליישוב. ויש תפיסה שלישית שאומרת שעדיף בלי גדר בכלל. הכי גרוע כמובן זה להיות מוקף בגדר פשוטה שבאמת אין שום בעיה לעבור. את הגדר הזאת צילמנו השבוע בהתנחלות ליד יישוב עוין, שלפי דרישות הצבא חייבת להיות מוקפת לפחות בגדר חכמה. תסתכלו, אפילו ילד בן 9 עם פלייר יוכל לעבור פה בשניות בלי שמישהו ידע. מה היה צריך להיות פה עוד? על זה צריכה לעבור גדר מטריה, כאשר על זה אמור להיות מקם, אבל פה למשל, אחד הניתוחים הוא אומר שבשל קרבת הכביש ותנועת הרכבים, המקם פה לא יהיה רלוונטי, ולכן צריך להשקיע במצלמות ייחודיות באזור הזה, שיתגברו על הבעיה של הכביש. בתחילת העשור הקודם חילק צה"ל את ההתנחלויות לפי רמת האיום. 150 התנחלויות יש, אם לא סופרים מאחזים לא חוקיים. 100 מהן בסיכון נמוך יחסית, 45 הוגדרו כמאוימות, כאלה שיש לעטוף בחליפת הגדרות החכמות של השב"ם. מבין אותן 45 התנחלויות, רק 25 קיבלו את המעטפת החכמה, וגם ברשימה המאוד מצומצמת הזאת, כמעט בכולן יש חוסר כלשהו שצריך להשלים. ובסוף החשבון, רק 5 התנחלויות הגיעו עד סוף השנה למצב שבו הצבא יהיה מרוצה מהפלומבה ההרמטית. כל השאר ברמות שונות של חדירות כרונית. הקושי הוא תקציב, אין קושי אחר. הקושי הוא בחוסר התקציב לתת את המענה לפחות בחליפה הבסיסית ובחליפה היקרה יותר ליישובים המאוימים. לעטוף התנחלות בחליפת שב"ם עולה 10 מיליון שקל. אחרי רצח הזוג הנקין באוקטובר 2015, הכין אלוף פיקוד המרכז תוכנית להבטחת היישובים, והעריך שדרושים 320 מיליון שקל. שר הביטחון דאז בוגי יעלון חתם ואישר. אבל אז הוחלף יעלון בליברמן, וליברמן לא מעביר את הכסף. עכשיו מנהיגי היישוב ברגע זה בפגישות. מיום ראשון, ממוצאי שבת, בפגישות, גם בכנסת וגם אצל אלוף הפיקוד ובכל מקום, כדי לשאול את השאלות האלה בדיוק. איפה הכסף, איפה הביטחון? צריך לשמור על תושבי הצפון ותושבי הדרום ועוטף עזה. בכל מקום שיש סכנה, חס וחלילה לאנשים, צריך לשמור ולתקצב את המקום הזה בנושא ביטחון. לא יכול להיות שאזורים כמו שלנו, יישובים כמו שלנו, שחלקם נמצאים באיומים, על ידי בהגדרות של הצבא נמצאו מאוימים, את התקציב שאמור להגיע אליהם, ישימו בתחתית סדרי עדיפויות. הבעיה היא שגם גדר חכמה לא מונעת חדירות עוינות. גדר כזאת שפעלה כמו שצריך לא מנעה במרס 2011 את רצח בני משפחת פוגל באיתמר. גם שם הסייר התורן קיבל הודעה, לא ראה סימני חדירה והסיק ששוב הייתה התרעת שווא.
הגדר האינדיקטיבית התריעה גם ביוני 2016 בגבעת חרסינה ליד קריית ארבע, כשמוחמד טריירה בן ה-17 טיפס מעל הגדר, נקלט במצלמות, אבל עד שכוחות הביטחון הגיעו, הוא כבר רצח את הלל אריאל בת ה-13 במיטה שלה. ביטחון לא יכול להיות מושתת על גדרות. פעילות של הצבא התקפית מוקדמת, לפני הפיגוע. למה עצרו עכשיו בכפר קובה, מאיפה שהוא הגיע, מרצח הנבל? עכשיו עשו מעצרים שם. למה? איפה הייתם קודם? יש התנחלויות שמסרבות להיות מוקפות גדר פיזית. קדומים לא מגודרת, כל מקבץ היישובים שאתה רואה פה לא מגודר. אתה מבין שזה שילה, בהמשך שבות רחל, בהמשך גם היישוב עמונה החדש, קידה, כל רצף ההתיישבות לא מגודר. לא מגודר. יש יישובים שלא רוצים גדר כי היא מונעת התרחבות עתידית. ויש גם תפיסת הבטחה שלפי הגדר, גם גדר חכמה, היא כלי שמוכיח את עצמו כלא יעיל. שבסוף המדד הוא לא איך זה נראה, אלא אם המחבל ייכנס או לא ייכנס. חזון ההבטחה ההיקפית החכמה, בלי גדרות, זאת החלופה למורכבות של מקומות שמבחינה אידיאולוגית או מסיבה אחרת, טכנית אחרת, אין בהם גדר. בהתנחלות הזאת, שאולי עדיף שלא לחשוף את זהותה, אין אפילו מטר של גדר. במקום זה, יש טכנולוגיה. היא מוקפת רשת של מקמים ומצלמות במרווחים קבועים, והמידע מהם מנותב לחמ"ל שהוקם בכספי התושבים, ומכאן מופעלים ומסונכרנים הכוחות כשצריך. ההנחה היא שאם מחבל נחוש להיכנס, הוא ייכנס. השאלה הקריטית היא אם הצליחו להגיע אליו לפני שיתקרב אל בתי התושבים. זה נמדד בשניות וזה מצריך זמן ומרחב, וגדר הייתה מקשה על הכוחות לעבוד במרחב ההבטחה. את החלופה הרביעית, תהליך מדיני שייתן מעט תקווה ואולי יפחית את המוטיבציה של צעיר פלסטיני שמאס בחיים תחת משטר צבאי לקחת סכין ולרצוח, ממעטים להזכיר. איזו תקווה אתה מדבר? אם התקווה היא שיהודים לא יחיו בארץ ישראל ופה תהיה מדינת טרור, אז התקווה הזאת לא תהיה קיימת. ליד נקודת החדירה לנווה צוף הקימו בנוהל נערי היישוב מאחז מחאה וקראו לו נווה אחי. גם נווה צוף הוא לא השם הרשמי של המקום. חלמיש, ככה קבע להם ועדת השמות הממלכתית, אבל התושבים בשלהם דבקים בשמו של הגרעין המייסד. צה"ל סרק השבוע בכפר שממנו יצא המחבל, הודיע שתוך 72 שעות יהרס הבית והגיש כתב אישום נגד אמא שלו, מהלך שיעילותו מוגבלת היות שהפיגוע הרי התרחש כבר. בקטע הגדר בנווה צוף יתקינו מן הסתם באיחור מצער את המצלמות. כל פעם אנחנו ממגנים נגד הפיגוע שכבר קרה. משלימים דברים, ממגנים באמצעים שהיה ברור שהם נדרשים להגנה על אותה נקודה. היום אנחנו מדברים על התיישבות עם 450,000 תושבים, שדורשת פתרונות, שמצריכה פתרונות. דבר אחד כבר השתנה בינתיים. בהתנחלויות מאוד מקובל להשאיר את דלת הכניסה פתוחה, כמו פעם בקיבוץ, עניין חברתי קהילתי. עכשיו רבים שם, לא רק בנווה צוף, התחילו לנעול. אני לא מפחדת, אבל אני כן נוקטת אמצעי, לא יודעת, אני רגילה. התרגלנו. לא, באמת, אני לא מפחד, אני לא חיה בפחד, ממש לא, אבל אני כן נוקטת אמצעי ביטחון. הבית שלי נעול, דלתות הן נעולות כל הזמן. כשדופקים בדלת, בעבר היינו אומרים כן, היום אנחנו שואלים מי זה, אני אומרת לך את האמת.